נכון, יש כאן בעיה. אני לא חברת ועדת העבודה והרווחה, אבל אני מגיעה לדיונים בקשר לתזכיר חוק הנכים, כי אני ראש השדולה למען נכי צה"ל. יש כמה בעיות. קודם כל, התפיסה שמה שנותנים לנכי צה"ל זו הטבה סוציאלית, היא מוטעת מיסודה. זו לא הטבה סוציאלית, זה אנשים שנלחמו ונפצעו בשירות המדינה, והמדינה מחויבת להם ולבני משפחותיהם. זאת נקודת המוצא, ערכית, מוסרית, חייבים לדאוג להם. עכשיו, יש פגועי גוף ונפש, ויש פגועי נפש בלבד, וצריך לדאוג לכולם. נכון, זה מאוד מאוד מדאיג אותי. יש מחסור עצום ברופאים. יש תיקים, אני עשיתי ביקור באגף השיקום. התיקים שם לא ממוחשבים. אני יושבת ראש ועדת משנה לסייבר, בוועדת חוץ וביטחון. אני אומרת לך, תקופת האבן. אבל את יודע מה, יעקב? התיקים של חללי צהל, לעומת זאת, ממוחשבים, מדוגמים, הכל ממוחשב, הכל מסודר. זאת אומרת מה, אחרי שהם חללים, אז אפשר למחשב ואפשר לדאוג. כאן, אם נכי צהל נמצא בטיפול במקום מסוים, התיק שוכב, יכול לשכב 4 חודשים, כי זה תיק עם דפים מנייר. סליחה, אנחנו לא בתקופת האבן. צריך שיהיו מסוגלים לעבוד על התיק מספר אנשים. אנחנו יושבים עכשיו גם בוועדת העבודה, גם בתזכיר חוק הנכים. אני גם פניתי במכתב לשר הביטחון, אחרי הביקור שהיה לי באגף השיקום. אני חושבת שצריך לעשות טיפול שורש. יש להם הרבה מאוד סכסוכים בתוך אגף השיקום, ויש הרבה סכסוכים בתוך הארגון, ארגון נכי צה"ל. אבל יש תחושה שהם הולכים עם תחושה שהם, אף אחד לא אמפתי כלפי הבעיות שלהם. כאילו הם רוצים לשחות את המדינה, ולא כך הוא. הם אנשים שמגיע להם. אגף השיקום להערכתי, הוא עושה דברים טובים, אבל לפי דעתי צריך שם רוויזיה רצינית, שמשרד הביטחון חייב לעסוק אותה. משרד הביטחון, מנכ"ל משרד הביטחון, שר הביטחון, יש כאן כתובת מאוד מאוד ברורה. צריך לבטל את מבחן ההכנסה לנכי צה"ל. מה פתאום צריך לבדוק מה ההכנסה שלהם? הם נפצעו, מגיע להם טיפול. הם לא יכולים לחכות לרופאים 4 ו-5 חודשים כדי להגיע לרופא מומחה, ועדות רפואיות שאין להם. עכשיו, רופאים מקבלים שכר גבוה יותר בביטוח הלאומי, אז לנכי צה"ל אין היום רופאים? ואני חושבת שצריך לעשות הכל כדי שהקשר גם עם הנכים וגם עם הצבא יהיה הדוק יותר. כמו שאתה יודע, כשיש נפגעים בצהל, התקופה הראשונית של הפציעה מלווה על ידי קצינות הנפגעים. אז אפשר בהרמת כוסית, או לראות יותר מדהים. אי אפשר לנתק אותם ישר אחרי שהם נפצעים ולהגיד, זהו, יותר אנחנו לא רואים אתכם, אתם שולחים לאגף הנכים. אני אומרת את זה גם כסגן אלוף בצבא. זה לא עובד ככה. הם מרגישים מנותקים, הם מרגישים שמזניחים אותם. פניתי למנכ״ל משרד הביטחון, אמרתי לו, אתה צריך לעשות בדק בית. אלוף במילואים אודי אדם, כן. המנכ״ל הנוכחי, והוא הבטיח לי שהוא יעשה. יש את סגן שר הביטחון אלי בן דהן שהוא מטפל בנכי צה"ל, אבל כנראה שצריך משהו הרבה יותר עמוק. לא יודעת, אולי לעשות רוויזיה שלמה, אולי לבדוק את כל הארגון, איך עובד, התפקוד שלו לא מספיק טוב. אז מה שאני אומרת, שנכי צה"ל הם לא כל מיני ארגונים, הם נכי צה"ל. עכשיו, יש את נפגעי פעולות איבה, יש גם שוני בעניין הזה, גם להם צריך לתת. אבל נכי צהל לוקחים ילד בן 19, 18, שאנחנו שלחנו להילחם, והוא חוזר קטוע רגל. לא צריך לדאוג לו שיראה אותו רופא, שיהיה מעקב כל החיים, ועם הפציעה מחמירה לאורך השנים בתהליך ההזדקנות. אני מכירה בדויי שבי ששרתו איתי, וחזרו ואחרי כמה שברי כלי. שברי, באמת, הם חזרו כשבר כלי, אבל לא רק זה, אתה יודע, יעקב, אחרי כמה שנים, אז אירוע מוחי, וכל מיני דברים שהם, הגיל, בנוסף לפציעה, מראה אותותיו. לכן, חשוב לעשות מהפכה בטיפול בנכי צה"ל, היא לא מספיק, הטיפול הוא לא מספיק טוב. ציפיתי מליצמן, מהשר ליצמן, פניתי אליו, מחסור ברופאים, כשר הבריאות. הוא אמר, אוקיי, אני אטפל בזה. עכשיו, מה יהיה עכשיו? אני מאוד מודאגת שאין להם כתובת. עכשיו ראש הממשלה או גם שר הבריאות. טוב, שבוע הבא את גם עושה, מכנסת כאן שדולה בראשות בהשתתפות ראש הממשלה ושר העבודה, אז זאת תהיה אחת ההזדמנויות שלך. יושב ראש הכנסת, ב-12-12 יש אירוע בכנסת, יום הוקרה לנפגעי פעולות איבה ולנכי צה"ל. אנחנו עושים דיונים בוועדת החינוך, בוועדת חוץ וביטחון. אנחנו נזכיר את הבעיות, אנחנו נתייחס לחוסר הטיפול בהלומי קרב. ואני באמת מודה לך על הליווי.